נקרא? סליחה. עזוב, זה סיפור להזמין פה דרינק. שנייה רגע. אחי? שים. רגע. וואו! שנייה. טוב, יכול לשתות בינתיים מזה. מה זה? טיטם. חזק. אתה נסה לשקר אותי? אני עד כדי כך שקוף. שקט כולם בבקשה, שקט. די-ג'יי, וואטה שוואי. מה קורה? אתם נהנות? كمان شوي صار رح تكون 11 لكل اللي بدهم يروحوا عند اهاليهم عشان ما يسويهنش اسئله هون وهناك، انت واحد منهم بعرفك. فتفضلوا وتنسوش الجمعه الجاي ايمان الرائعه هون معنا بالباص. يا وين؟ نمر. احلاك شو عجيب. قلت لك وانا كمان. اسمع هالمره ما يمسكوني. مين هم؟ مين يعني؟ اخر مرة بتخاطرني. ايه نشوف قديش رح تصمم. بقول لقيت وين تنام؟ بس دبرت حالي بمحل بجنن، مجبور تيجي تشوفه. وين؟ هون قريب. طب مش خايف يمسكوك؟ من مين؟ من الامن الاسرائيلي؟ ولك شراميط هدول، بس بيعملوا ضجة على الفاضي. بس السطح اللي لقيته عن جد كثير امان. بكشه؟ اهو. تمام. حلاوة هذا. وقيتك يا زي مصطفى. أشمتي. مودنن. بما تعوس روي اشتغلوا بعد المסיבות שלי כמובן. אני עורך דין. אומייגאד, עורך דין. עזוב אותך מנימר, עוד מעט בורח לארצות הברית. צריך אישה טובה כמוני. היי, חביבתי. ولي كنت تجنن انت بتعرف هذا الشيء؟ شو رخبة؟ حالك تيجي نتصور؟ مش لا بتجنن تيجي تراسة؟ انا باي بني תני למה? לכל מיני דברים. האמת שאני עובד עם אבא שלי. מה? חמוד. זה חמוד. אתה צוחק עליי. לא, באמת זה חמוד. רגע, אתה גם עובד עם אבא שלך? לא, ממש לא. האמת שאבא שלי נפטר כשהייתי בן 12. זה נראה לי נחמד לעבוד עם אבא. האמת שכן. לא התכוונתי שאני הכבדים. רק בהתחלה. אוקיי. היי. אני נימר, אני סטודנט לפסיכולוגיה. תראה את ההומואים האלה. זה קוקסינלים. מגיע לי. קלטת אותו? לא נתפוס אותם. אתה רציני? נפחיד אותם קצת. אוקיי. יאללה, בוא. היי, המניאק, בואו הנה! בצרות! אני כבר לא בקושה. גם נראה לי שמש הפחדנו אותם. הייתי צריך לצעוק להם בערבי. זה יכול להיות מעולה. איזה מנסה ללמוד בארצות הברית. לא יודע אם לארצות הברית, אבל זאת התוכנית. העיקר לעוף מפה, אה? כן. גם אני, לפעמים בא לי פשוט ללכת לאנשהו, להתחיל מחדש בעצמי. לעזוב את המשרד של אבא? הכל? בשנייה. מה עצר אותך? לא יודע. סליחה. סליחה שאני מפריעה לכם, מתכננת את החתונה. أنا بدي أطلع إذا بدك توصيني. بقول له هسه باجي. أوكي. ما كوري. צריך ללכת. יש לי טרמפ. עזוב, אני אקפיץ אותך. לרמאללה? אז הבעיה. לא. לא, ממש לא. אני רציני, אני אקפיץ אותך, נו. אולי פעם הבאה. אבל... כדאי שתהיה פעם הבאה. תכנן רואי שפר.